בשיעור הזה נעבור על איך זזים בתוך הסביבה התלת-ממדית ונזכור את התפריטים הקיימים. כדי להתחיל נלחץ על הלחצן השמאלי בעכבר. ברגע שלחצנו ואנחנו מחזיקים אותו לחוץ, אפשר פשוט לסובב את התוכנה ולזוז מכל הצדדים. אם אנחנו רוצים להתמקד על קיר מסוים, נבחר אלמנט מסוים ונלחץ עליו פעמיים עם הלחצן הימני. הלחיצה הכפולה תפתח את הסרגל העגול, נבחר למקד את המצלמה. מהרגע שמיקדנו את המצלמה, אנחנו יכולים להתרחק ולהתקרב לאותה נקודה בדיוק. ניקח את הקיר השני לצורך הדגמה, גם פה נמקד את המצלמה, ומעכשיו המצלמה יודעת להגיע ולעבוד על הקיר הזה. תמיד יש לנו את האפשרות להסתכל על התוכנית מלמעלה, וגם לעבוד בתוכה, אפשר להזיז יחידות, ויש לנו את האפשרות לאפס את המצלמה, ותמיד לחזור לאותו מקום. מבחינת התפריטים שקיימים בתוכנה, התפריט הראשון הוא תפריט המבנה, הוא לא נוגע בכלל בפרטי הנגרות, והוא עוסק ברצפה, בקירות, בחלונות ובנקודות חשמל אינסטלציה, כל מה שקשור למבנה. הסרגל הבא מתייחס לכלים, יש פה כלי עבודה שאנחנו משתמשים בהם. הראשון הוא הסרגל. הסרגל הזה אנחנו ניגע בו בהרחבה בהמשך, אבל הוא מאפשר לנו לגלות את המידות של כל אחת מהיחידות, ולגלות מידות של חללים שנשארו לנו, כך שלא נצטרך לחשב. אפשר להסתיר אותו. יש לנו אפשרות למחוק את כל הידיעות, ויש לנו את האפשרות להוסיף טקסט על גבי היחידות. הלשונית הבאה היא לשונית התצוגה. יש לנו אפשרות להסתיר את הקירות, ובכך בלחיצה אנחנו יכולים לראות את כל פרטי הנגרות שתכננו. יש לנו אפשרות להציג את התוכנית בשחור לבן, אנחנו יכולים להוסיף מידות, כדי שנוכל לראות בדיוק את הגודל של כל אחד מהארונות, זה גם מסייע בהדפסה. יש אפשרות להוסיף מספרים סידוריים, יש אפשרות להשתמש בכיתוב, ויש לנו אפשרות להסתיר אלמנטים בתוך התוכנית, אפשר להסתיר את כל הארונות העליונים, אפשר להסתיר את החזיתות, את הארונות התחתונים או את כל שאר האפשרויות. הלשונית הבאה היא תוכניות העבודה. בתוכניות העבודה יש לנו את החתכים, את חשמל האינסטלציה ואת הדוחות המיוחדים. בתוך החתכים אנחנו יכולים לקבל תמונה של המטבח בשחור לבן, ושיהיה נוח וקל להדפיס אותה. אנחנו יכולים לבחור את כל אחד מהקירות כדי לראות בדיוק על איזה מהם מדובר. בתוכניות החשמל והאינסטלציה אנחנו יכולים להציג נקודות חשמל או אינסטלציה, לבחור את אחד הקירות וממש להדפיס אותם כמקרא כדי למסור לקבלנים או למעצבות או לכל מי שצריך להשתמש. יש לנו את הדוחות המיוחדים. אפשר לבקש לתמחר את העבודה. המערכת תפרק את כל האלמנטים מעץ ותוציא לכם בצורה מאוד מפורטת כמה עולה כל דבר על פי מחירון שהזנתם. אפשר לבקש ריכוז של יחידות, ואז לקבל רשימת יחידות מודפסת שאפשר להשתמש בה כדי להעמיס לצורך העניין על המשאית. יש פה אפשרות לקבל את הפרזול בנפרד ואת החזיתות. הלשונית האחרונה שיש לנו היא לשונית האנימציה. לשונית האנימציה מאפשרת לנו לרדר את התוכנית, בעצם להפוך אותה ליותר מציאותית. הרנדר המהיר יבצע את הפעולה מהר מאוד, והרנדר המלא ייקח קצת יותר זמן, יוסיף יותר ברק, אבל יוציא את התמונה ברמה גבוהה יותר. סרגל נוסף שחשוב להכיר הוא הסרגל העגול, הוא הסרגל העיקרי בתוכנה. אנחנו קוראים לו באמצעות לחיצה כפולה על הלחצן הימני בעכבר. אנחנו ננעל אותו כדי שהוא לא ייעלם. אנחנו ניתן לחיצה להוספת יחידות, ומפה אנחנו יכולים להוסיף יחידות לתוך התוכנית. יש לנו אפשרות לערוך יחידות, זאת אומרת שאפשר לבחור יחידה מסוימת ולשנות את המידות, לשנות את המיקום שלה. אפשר לשנות מידות של רכיב בתוכה, אם זה דלת או מדף. יש לנו אפשרות לשכפל יחידות, או למחוק יחידות, ועוד כמה אפשרויות שניגע בהן בהרחבה בסקירה של הסרגל העגול. עד כאן לשיעור הזה.